מיכה 7.1 אלוהים יברך אותך בתנ"ך בספר מיכה בפרק ז' ובפסוק א' אלוהים אומר את הדברים הבאים מדבר על אדם שזועק לאלוהים היכן שכתוב אומלל אותי אני מרגיש כמו כותף הפירות לאחר הקטיף לא מוצא מה לאכול אני לא מוצא אשכול ענבים לא אחת מהתאנים הראשונות לא אחת מהתאנים הראשונות כדי להשביע את הרעב שלי האנשים שעוקבים אחר אלוהים נעלמו, לא נותר אדם ישר אחד על פני כדור הארץ, כולם רוצחים הם התמינו מלכודות אפילו האחים שלו בשתי ידיים, הם מיומנים בעשיית רוע גם פקידים וגם שופטים לדרוש שוחד אנשים עם השפעה מקבלים את מה שהם רוצים ויחד הם זוממים להתפתל. צדק אפילו לטובים שבהם הוא כמו שיח הקנה ביותר, היא מסוכנת כמו גדר חיה אחים שלי זה לא נראה שזה היה התנ"ך אבל העיתון של אתמול או הבוקר מה שמתפרסם בכותרות ברשתות השחיתות עולה על כל מה שהדמיון יכול ליצור המציאות הרבה יותר גדולה ממה שמדמיין אנחנו יכולים להתפלל למען המדינה שלנו אנו יכולים להתפלל עבור העולם כדי שאלוהים יביא חופש כדי שאלוהים ישבור את השלשלאות האלה לשבור את הקשרים האלה לצערי הכנסייה של אדוננו ישוע המשיח הקדיש את עצמו להרוויח יותר כסף מאשר להטיף את דבר אלוהים הוא הקדיש את עצמו יותר לבעלות נכסים לקבל מותרות מאשר להציל אנשים שאנשים מבינים שזה רק דבר אלוהים רק רוח אלוהים יכול לתת חופש מוחלט כדי שכנסיית ישוע המשיח תופסת את הקרקע מול השחיתות לפני הרוע לפני השטן מי הבעלים של כל הממלכות חוץ מאלה שהכנסייה לוקחת עליהם סמכות כוח ושליטה כל מה שדורך על הצמח שלי רגליך זה יהיה שלך אומר העלה בשם אדוננו ישוע המשיח לא בשם כוחה של חמדנות של אושר לתהילה אבל בשם ישוע הבה נתפלל שאלוהים ישחרר את אמנו לשחרר את מדינת אחינו אתה עדיין יכול לחזור בתשובה אם אתה חטא התרחק מהחטא ולך אל האדון ישוע המשיח שוב לחדש את הנדרים שנדרת פעם לאדון כדי שתוכל לבלות את הנצח בחיים בישועה באור ובשמחה בנוכחות מלך מלכי המלכים ומשיח ישראל ברכות